אני מחצתי והרפא, אומר הקדוש ברוך הוא. אני מחצתי והרפא. אני מביא חיים, אני לוקח. אני מביא בריאות, אני לוקח. אני מביא פרנסה, אני לוקח. אני מביא ילדים, אני לוקח. אני מביא אישה, אני לוקח. אני מביא שמש, אני לוקח. אני מביא חום, אני לוקח. אני הכל, אומר הקדוש ברוך הוא. מה אתה כועס על בן אדם? אתה שונא אותו, למה עשה לי, למה לקח לי, למה הביא לי? אתה דואג לפרנסה? מה זה דואג לפרנסה? מישהו מכם פעם דאג עכשיו שהכבד שלו יתחיל, ימשיך לסנן? אתה יושב פה עכשיו, אתה יודע שכל מערכות הגוף שלך, המוח שלך מייצר, והלב שלך מעביר את הלב, את הדם לריאות, הריאות מחמצנות, הכליות מסננות את הדם, השתבח שמול העד, הכבד, מלא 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 מערכות בגוף פועלות, והמוח מווסת את כל הויטמינים. אתה לא דואג, גם אתה לא דואג, כי זה לא בידיים שלך בכלל. על מי אני נשאל? כשאתה מבין שזה לא בידיים שלך, על מי אתה נשאל? על אבא שבשמיים. על אבא שבשמיים. אז מה אתה דואג לכסף, נשמה? אתה דואג לכסף כי אתה חושב שהכסף בידיים שלך? הכסף לא בידיים שלך. כשם שהכבד לא בידיים שלך, גם הכסף לא בידיים שלך. אני אגיד לכם נקודה מאוד מאוד חשובה. הקדוש ברוך הוא לא אוהב שותפים. לא אוהב שותפים. הוא לא עובד עם שותפים. אומר חובת הלבבות, אם אתה עכשיו הולך לעבודה ואומר, בעזרת השם אני מקווה שבעל הבית ייתן לי עלה, והקדוש ברוך הוא יעזור וייתן לו וכו' וכו', אומר הקדוש ברוך הוא, אתה חושב שאני שותף עם הבעל הבית שלך? אומר חובות הלבבות, מניח האלוהים השגחתו ביד מי שבטח בו, מסיר האלוהים השגחתו מעליו ומניח אותו ביד מי שבטח בו. אם אתה לוקח שותפות עם הקדוש ברוך הוא, אם אתה אומר ככה, מחר יש לי מבחן, אני אשתדל, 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 ואני אעשה כל מאמץ כדי לעבור, וגם השם יעזור לי, אומר הקדוש ברוך הוא, תסתדר לבד. תסתדר לבד. אם אתה חושב שאני צריך שותפים, אתה בעצם לא מכיר אותי, אתה מבזה אותי במחשבה הזאת. כאילו, אתה יכול עכשיו להצליח במבחן. נראה לך שאתה יכול לעשות משהו בכלל? הקדוש ברוך הוא לוקח לך את היד, פותח ערובות החוכמה. אני ראיתי את זה, עברתי הרבה מבחנים בחיים שלי. הרבה מבחנים. יש מבחנים, וכל המבחנים המשכתי לתת שיעורים בערבים כרגיל. אנשים אומרים לי, יש לך מחר מבחן מטורף, אתה הולך לשיעור בלילה לירושלים, חוזר. זה זמן שאתה יכול ללמוד, להתכונן למבחן. ידעתי דבר פשוט. אני אלמד או לא אלמד, זה לא יעזור כלום. מחר בבוקר יכול להיות הקדוש ברוך הוא מוחק לי, עושה לי אירייס, מוחק לי את כל מה שיש במוח. יכול להיות, אני למדתי את החומר, לא זלזלתי, אבל לא חזרתי בלילה, הלכתי לשיעור. אני קם בבוקר כמו מעיין המתגבר, מתחיל לדבר, שופך לו את כל החומר. ביד מי זה? בידי בכלל. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה תלך ותגיד, אני אשתדל, והקדוש ברוך הוא יעזור, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא, אני ואתה כנראה לא מכירים, אנחנו לא מסתדרים, תסתדר לבד. אתם יודעים למי הקדוש ברוך הוא עוזר? הקדוש ברוך הוא עוזר למי שאומר, רק אתה בורא עולם. אף אחד אחר בעולם. אם אתה הולך לבית משפט ויש לך איזה אבא אמינה, אתה יודע, בצדדים של המחשבה שלך, שהעורך דין יכול לעזור לך, ובגלל שלקחת עורך דין טוב, אומר לך הקדוש ברוך הוא, אתה עכשיו בידיים של העורך דין. אין עורך דין, נשמה טהורה, אין, העורך דין הזה מדבר מה שהבורא עולם אומר לו לדבר. והשופט שומע, אתם חושבים שהשופט שומע את מה שהעורך דין אומר? לא. השופט שומע את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שהוא ישמע. אם אתה הולך עכשיו לפני שופט ועומד לפני השופט ואומר ברוך השם שזכיתי לקחת כזה עורך דין ובמיוחד שיש לי את הקדוש ברוך הוא איתי, אומר לך הקדוש ברוך הוא, אני ואתה לא מכירים, אתה בכלל לא יודע איך הקדוש ברוך הוא, איך אני מנהל את העולם. אתה רחוק ממני לגמרי. אתה לא יכול לקרוא לעצמך יהודי מאמין. נראה לך שיש עוזרים לקדוש ברוך הוא? אתה חושב שאתה עובד, מקבל 5,000 שקל, ואתה עוזר לקדוש ברוך הוא בפרנסה? אם ככה המחשבה שלך לעולם לא תהיה בוטח באשם, כי אתה בוטח בשותפות, אתה יש לך תמיד שותפות. עבודה ובורא עולם, עבודה ובורא עולם. צבא ובורא עולם. אם אתה בוטח בצבא, תפתח צבא. תעשה צבא בהחלט. אבל אוי ואבוי ליהודי שיחשוב שהצבא יכול לעזור במאומה. במאומה אני אומר. כמו שאתם, מה שאתם שומעים, במאומה. אם השם לא ישמור עיר, שב שקט שומע. יש לנו צבא, לפלסטינאים אין כלום. אין להם עפיפון. לנו יש מטוסים, F-16, F-17, F-18. עפיפונים אין להם. הולכים לך עם חמורים, והנה הם פוגעים בלב האומה. אם השם לא ישמור עיר, רבותי היקרים, אין צבא בעולם, בעולם. צבא ארצות הברית, עם כל הזה, ברוך להם שני פלחים, הרוגו להם את התאומים. 4,000 הרוגים. אם זה צבא ארצות הברית, גרעין, בלגן, צצות אטום. אם אתה חושב שהצבא של עם ישראל יכול לעזור במאומה כדי להגן עליך, תדע לך שאתה לא מכיר את בורא עולם.
בורא עולם הוא המחליט הבלעדי עם שערה משערות ראשו של יהודי טיפול. על כל טיפת דם שנפלה היום מיהודי, אחים יקרים, בראש השנה בורא עולם גזר את זה. והוציא את זה לפועל היום על ידי אותו ערבי, רשע מרושע. אבל אם אתם כועסים על הערבי, אתם לא מבינים שהטיפת דם שירדה, הסכין שדקרה, בורא עולם הוא הבלעדי שהרים את הסכין בדקה. בורא עולם לקח סכין דקה. הערבי הוא סך הכל השליח שמביא את הדואר. הוא מביא לך דואר עכשיו, מביא לך עכשיו חברת חשמל, לשלם 5,000 שקל. אתה אומר, אתה מרביץ לשליח? שמביא לך את הדבר, שמביא לך את המעטפה? מי הביא לך את המעטפה? מי הרים את הסכין? בורא עולם בכבודו בעצמו. הכל בידי השם יתברך, כל החיים שלנו בידיים שלו. הבריאות שלנו בידיים שלו, הילדים שלנו בידיים, כל מה שיש לנו בחיים בידיים שלו, אז למה אני צריך לעבוד? אומר חובת הלבבות, מספר דבר בסיסי באמונה. אם תבינו איזה רבותיי היקרים, לא תהיה לכם דאגה בחיים. ההשתדלות לא מעלה ולא בורידה במאומה. קשה מאוד להאמין. אתה יוצא לעבודה, לך צריך לצאת לעבודה. אתה חייב לצאת לעבודה, כך אומר חובת הלבבות. אבל לפני שאתה יוצא לעבודה, תדע, מחשבה אחת, רק בורא עולם יחליט אם יהיה לי כסף מהעבודה הזאת או לא. לא משנה מה אני אעשה היום, הכסף שהקדוש ברוך הוא יחליט, זה מה שאני אקבל. אתה רוצה שהוא יגזור עליך יותר? אתה רוצה פרנסה בשפע? אתה רוצה שיהיה לך מכונית שנוחה, שתוכל לנסוע בלי להתקע בדרכים? תפתח בו.